اشرب مي. اهدى يا استاذ ايهاب. اهدى اهدى يا استاذ ايهاب، مش كويس كده. اهدى اهدى، معلش معلش. طب اهدى. هو مش عارف ان هيروح لربنا، مش هيلاقي محمد بديع جنبه ولا كايرت الشاطر، هيتدفن في متر في متر. نجيب له ايه اكتر من 33 مليون في الشارع؟ ما بيشوفوش ما بيشوفوش. امي مش عارفين اللي حصل في البلد بسببهم. قعدوا يتكلموا عن مؤامرات، بيكلمني عن ايرادات في الخارج والداخل. هو اللي بعت لي بريد وبعت لاوباما ويحتمي بامريكان. هذا الرجل، ما فيش رجل عاد في الدنيا رئيس جمهورية يطلع عزامه يحس انصاره على الارهاب. هو عاوز يقتتل صباحا. كل دم حرام، كل دم في اصل وطن حرام. وصعب على محمد مرسي علي الطلبة يا جماعتي، غير ما يمشي محمد مرسي ما فيش وطن شريف غير ما يخرج في المهديين. احنا ما وردنا نخرج الناس للمهدي، ما كناش عايز نخرجهم. ג'וני בחור אחראי, כל בוקר בשש ושלושים מחכה לרכבת. הוא לא מפחד משגרה שוחקת, גם אם זה בעל חשבון הנשמה. ג'וני חי את הרגע בשביל העתיד, לא מתאים לו לרדוף אחרי חלומות. רוצה אהבה, משפחה ובית, ועדיין מרגיש אל דורית מי"א. ואני לא כמו ג'וני, רוצה לחלום, שורף עוד סיגריה, מתחיל את היום. רוצה לראות נופים בעולם, להרגיש בכל רגע אני חי וקיים. ג'וני מתחיל להתעייף מהשגרה, מתהפכת לו הבטן, קורצים לו נופים וגם חלום ישן, הכסף לא עושה אותו מאושר. ג'וני מחליט לקום ולשנות, אף פעם לא מאוחר להיות עצמך. בן 40 דירה, כלב יגואר צנוע עלק, החליט לעזוב כל מה שבנה. פתאום ג'וני כמוני רוצה לחלום, שורף כל סיגריה, מתחיל את היום. אתה טוב, סבא דוד, אוהבים אותך, נשיקה כולם. אני חי וקיים, פתאום ג'וני כמוני רוצה לחלום. אתה טוב, סבא דוד, אנחנו אוהבות אותך. להרגיש בכל רגע, אני חי וקיים. איש יקר שלי, אישי ואהובים, אני יותר מכירה את עצמי איתך מאשר לבד. בנינו יחד בית יציב וערכי, גידלנו משפחה מפוארת ומיוחדת במינה. אתה משלים אותי, אתה הצד השקול, כזה שבשקט שלך אתה נשמע רם וברור. דוד, אתה אבא נהדר וסבא מיוחד. הנתינה שלך לכולם ראויה להערצה. אני אוהבת אותך, מאחלת לך המון בריאות ושמחה, ושנזכה לעוד שנים רבות של ביחד.